בדרך אליך, פגז למנוע, בלי צורות עזרה, תזיין אותו סוף. לחץ אתה על ההדק, בסדר? אש, שמולי, אש! שאלות. יש לי שאלה. יש אפשרות שמישהו, אני לא יודע מי, אולי מקורנליה, יוכל להתקשר להורים שלי ולהגיד להם שאני בסדר? שלילי. זה מסוכן? למצב הזה קוראים מלחמה. מלחמה בדרך כלל זה מצב מסוכן.